עושה את השינוי או שלא. כשהדחף או הפחד לא מספיק חזקים, אני בדרך כלל הולך במסלול האמצעי. המסלול האמצעי זה מסלול שמפסיד מכל הכיוונים. אני נשאר בלי כלום, כי אני קצת מזה וקצת מזה וקצת מזה וקצת מזה, ובסופו של דבר שום דבר לא מחזיק שם. בשביל לחולל שינוי עבור הבריאות שלי, אני צריך להבין שני דברים פשוטים. מה אני ארוויח אם אני אעשה את השינוי, ומה אני אפסיד אם אני לא אעשה אותו. מה אני ארוויח אם אני אקשיב לבטינה, ומה אני אפסיד אם אני לא אקשיב לה. מה אני ארוויח אם אני אתחיל לעשות פעילות גופנית, ומה אני אפסיד אם לא. מה אני ארוויח אם אני אנהל מערכת יחסים בריאה יותר, ומה אם לא. מה אני ארוויח אם אני אהיה מוכן לעבוד עבור השמחת חיים שלי, עבור העושר הפנימי שלי, ומה אם לא. כל הפרמטרים האלה משפיעים מאוד מאוד על הבריאות שלנו. כשאני יודע בטבלה פשוטה, וזה הכלי הראשון שאני רוצה לתת לכם, בטבלה מאוד פשוטה, מה הרווחים שלי ומה ההפסדים שלי, בדרך כלל אני ארצה להתחיל לעשות פעולות. עד אותה נקודה, כשזה לא עומד מולי, אני בדרך כלל אראה רק את טובות ההנאה שלי, את אותם דברים שאני עושה לעצמי הנחות. לא נורא, אז עוד קוביית שוקולד, זה כולה קוביית שוקולד בנקודת ציר הזמן, לא יקרה לי שום דבר. אני לא אשמין מזה, זה לא כל כך יפגע לי, אבל כן, עוד סיגריה, לא נורא.